יום יום גג, המתאגרפים המכוננים של מיכאל קוזלובסקי זוכנים סוף סוף למתקן אימונים. ראוי. סמי סוסה מנסה להיצמד למגווייר, האם יצליח? בהמשך המהדורה. כשנבחרות הכדורגל של ישראל וספרד פגשו כאן ב-14 באוקטובר, רק ל-45 אלף צופים יהיה מקום. לכל היתר, אנחנו נדאג. ישראל נגד ספרד. הדרך ליורו 2000 עוברת ברמת גן. שידור ישיר ב-14 באוקטובר, רק בערוץ הספורט. הליגה הספרדית וערוץ הספורט מציגים הכי טוב שיש. בשבת זו, ריאל מדריד אלופת אירופה נגד ברצלונה אלופת ספרד. ראול, יירו, לואיז אנריקה, פיגו, סיידו, רוברטו קרלוס, שוקר וריבלדו על מגרש אחד. ובשבת ה-26 בספטמבר, סלטה ויגו וביבו מגיעים להר הגעש של קאמפ נו. ריאל מדריד נגד ברצלונה וברצלונה נגד סלטה ויגו. כל הצבע, כל המתח, כל החשמל, הגדולות של אירופה בשידורים ישירים. זאת תהיה עונה גדולה של כדורגל בערוץ הספורט. בתשכנת, הראל לוי ואמיר חדד העפילו לשלב חצי גמר טורניר הזוגות בטורניר הזה, לאחר שגברו 6-4 במערכה השלישית על סמולנסקי ותומשביץ. פרשת קוזלובסקי עכשיו סיבוב שלישי. עד עכשיו ראינו שמיכאל קוזלובסקי מאמן את המתאגרפים המכוננים שלו במרפסת דירתו, ואם יש אורחים אז על הגג. גם ביקרנו איתו בבית הנשיא ושמענו איתו הבטחות שהפעם באמת, הפעם באמת יהיה בסדר, ושמחים וטובי לב התכוננו לסיבוב הבא. דני ענבר שומע היום את צלצול הגונג והפעמונים. לאחרונה התוודענו לסגת מיכאל קוזלובסקי. הוא מאמן את המתאגרפים שלו על המרפסת, הוא כבר העמיד אלופי ישראל ואירופה. מהנשיא הוא ביקש שלפחות יסדר לו גג על הראש. מיסטר פרזידנט, אני עשיתי מה שאני יכול לעשות פה, על המרפסת שלי. עכשיו תגיד לי איך להמשיך. הפניות לא נענו, ויום שלישי נסע קוזלובסקי לנשיא המדינה ופתח בשביתת רעב. דווקא אז התחילו הדברים להסתדר. אני אגיד נכון, אני רוצה להיפגש עם מיטר ויצמן בתוך השבוע. אתה רוצה שאני אדבר עם ראש העיר? שישלם לך משכורת. אתה רוצה שיתנו לך... אפילו שהוא יקבל אותי, שהוא יכול... שיקבל אותך. זה יותר חשוב. אני אטפל גם שיקבל אותך. אתה רוצה שיתן לך מקלט לאימון? כן. לא, תשיגי לי את ראש העיר. דחוף אני רוצה לדבר איתו. מה עם ראש העיר? ראינו בערוץ הספורט את הבעיה שלך. אז ראש עיריית חיפה עדיין לא ממש טיפל בעניינים, אבל יושב ראש ההסתדרות במרחב חיפה נכנס לפעולה. למרות שקוזלובסקי שייך לכפפות הזהב ולא להפועל, הוא יגשים לו את החלום. היה אסכנים ברוסיה, אולם קצת פחות שזה, קצת פחות. אותו זה, אבל רק קצת לא יוכל, זה רחוק, קצת פחות, היה זה רק דנן. ועכשיו אני נמאסתי, באמת נזכרת באולם שלי, בדיוק. אבל לא היה אסכנים שני אסכנים, רק קצת אחד היה אסכנים, בגלל שאולם היה קצת, פה שני. זאת אומרת שזה פה בישראל, אני כבר, יש לי התקדמות. יהיה פה איזה רק הזאת, לסדר חורים פה, חורים כזה, ולסגור אותם. ואחר כמודים, 1, 2, 4, למשוך את הכבלים. זה חלום. מה שאני אמרתי עליו 3 שנים, זה חלום, זה באמת. זה צריך להגיד כך. כמה כיף לראות חלומות מתגשמים.